יש איש אחד אצלנו ברחוב שאוהב לצאת עם מזוודה ולטייל כך סתם משם לשם, הוא לא משודר, אולי קצת תמים, ואולי סתם מתחשק לו שיחשבו שהוא נוסע לחו"ל כל כמה ימים. יש איש אחד אצלנו ברחוב שעומד במרפסת בתחתונים ומסתכל כך סתם משם לשם, הוא לא משהו רע, אולי קצת משונה, ואולי סתם לעולם יש אישה אחת אצלנו ברחוב שמתיישבת בספסל, מוציאה בננה ומקלפת לאט לאט, היא לא משוגעת אומרים השנים, אולי זה בגלל שהם רגילים כי היא עושה זאת יש איש אחד עם מזוודה ואיש אחד במרפסת ויש אישה על ספסל ויש גם אותי, אני לא משוגע, אני רק כותב אנשים.